תחת עץ גדול ישבתי לאכול, ובבת אחת סיימתי את הכל. תחת עץ גדול ישבתי לאכול, ובבת אחת סיימתי את הכל. מה אכלתי שם? מלפפון, עגבניה, בינה בתוך לחמניה, גם שבעה זיתים קטנים, ובתוכם החרצנים. כך לטיול יצאתי, כך יצאתי, כך, כך לא שלולית נכנסתי, כך נכנסתי, פח זהירות, טרח על אבות שחלקתי, טרח חלקתי כך. אני כאן ונח. זבוב עמד לי על הברך, וקפצתי כל הדרך. פו, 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 כך. הבלון כבר מנופח. אוף, בלון מן החלון. אוף,